שתיים. הזווית השונה היא מהענף, נכון? נכון, הזווית השונה היא מהענף, ככה. אז באיזושהי זווית שהיא 36.87, מבצע 25. זה קומה מידה. יש מלא קומה מידה על זה. אוקיי, יש לי שאלה. יש כאילו עד איזה עשינו עד עד השבוע? עד שבוע. אבל עד כמה עוד עד השבוע? יש לי שאלה. מה קורה עד השבוע? איך זה נראה? זה כאילו הקו האחרון. עוד אחרון. לא רואים את זה, כאילו. לא, אתה בפועל לא תראה גם למשל לפני המעצים. לפני האחרון. יש לי שאלה. אני לא חושב את זה, אבל אחרון כזה, כאילו ממש טאגס, טאגס. איזה שאלה? בגלל שהוא במרחק אינסופי, אז גם כשאתה תשאיר, הוא יכול להגיע שם. לא, אנחנו יכולים לחשב איפה הוא יגיע. הסיבה שזה כאילו ב-90, היא בגלל הקירובים שעשינו בנוסחה. אנחנו שאלנו את גדול, ודברים כאלו. מניחים את זה. אבל זה בסדר. זה קירוב סבבה. אז הפיזיק היא כמעט 90 בפועל. ממש. רגע, כשאתם לומדים איזה פיזיק, אז לא מפסיקים עם ההנחות? מה קורה? אתה יודע, קוראים לך עליך משקים. בוא נניח שנעשה את השמח. מגיע לרדך. אתה יודע, זה היה ישראלים ש... כן, כן. את התחרות הזאת? כן, ב-2015. מקווה שהם יזכו. ב-2015 שוגר את פעלית ישראלית. אז בעצם הם שואלים אותי מה x25? כמה המרחק בפועל? עכשיו זה גיאומטריה, טריגו. מצאנו את הזווית הזאת. יש לנו מודל. יש לנו מודל, המשולש בפיר, אפשר למצוא את x25. תעשה תאגף, אוקיי? סבבה? כן. x25 תרגל. אז סעיף ג' נרשם. לא צריך לרשום, לא יודעים. תאגף 36 למעתיקים. שווה ל-X25, בטרם. תבודדו את X25. אין לי נוסחה כזאת. מה? יש נוסחה שטאנץ... נכון. זה נגזר לי... זה כבר אין לי נגזר לי... זה נגזר לי... הכל נגזר לי... מה אתה חושב נוסחה לזה? כן. באמת, כן, נגזר לי... נורא. אלה דברים טריגונומטריים שאתם מכירים... פשוט תזכרו את זה, יש פה את הטאנץ, ולפעמים גם עושים סינוס. יכולים לשאול אותך מה מרחק נקודה את המקסימום במרכז השריג. זה 25. בדרך כלל שואלים על המקסימום, יותר מהם, כי זה המסך שלך. אתה יכול לדעת את המרחקים על המסך, יותר מהם. אוקיי, דלת. איך אתה מזרוק את המקסימום? אני לא מזרוק אותם. כמה פסים על כל המסך? סליחה. אז אני חייב לי כמה פסים. מה? מה? כמה פסי אור יש לי? אוקיי, איך אני יודע כמה פסי אור יש? אז מחשבים את ה-N ויוצא 41, ואז זה פסי. איך אני עושה את זה? אבל אין לך את התחושה. נוסיף... רגע, מה הייתה השאלה? כמה פסי מקסימום יש סך הכל, ומה צריך להיות גודל המסך כדי להכיל את כולם? הרי אם המסך שלי היה נגמר פה, לא הייתי רואה את כל האנשים שבאים אחרי 2. כי המסך פיזי זה לא נכון, אין שם מסך, אז לא נראה את הסכים. סתם עושים. נכון? אז מה אני עושה? תראה, זה לא שווה.
אני בודק את המצב הקיצוני שסינוס תטא הוא אחד. כן, אז אבינו זה שני. מה את כל פסי האור? עדיין המסגרד? מה? עדיין המסגרד? עדיין הקטן המסגרד. אה, אז הכי גבוה שאין שאתה יכול להציב אותו בלי שאתה יכול לעבור את האחד. ברגע שהוא עובר את האחד, נגמר. קודם מחשבים אותו. אז בואו נעשה אחד שווה. אין. בואו, אני לא מבין מה שאתה יודע. למה? תציבו, מה יצא לכם? 41.1 ו-2 כן, אבל אסור להיות. אוקיי, אני צריך את ה-N השלם, הקטן, הגדול ביותר ש... זה N מקסימום. אם אתם רוצים, אתם יכולים לעשות את זה בלי שוויון. זה צריך להיות קטן שלם, זה... נכון? כן. ואז ה-N הכי גדול של... איך זה יכול להיות שווה? אתם סופרים גם את המקרה הזה, אז הביט שם בפועל מאוד מאוד קרובה ל-90, אבל אתם מתייחסים אליה הכי ל-90. אז מה אני מקסי? 41. אז כמה, בדיוק. כמה קווי מקסימום יהיו כאן?
תטא 41 שווה ל-41 שעות המסכות אין כוכבית נכון? זהו, נמצא פה את תטא תציג אותה פה, נמצא פה אבל תכף לי בשתם את הרבה כולם מבינים את הדרך הזאת? כן זה אדם, לא, מה לא? אי אפשר לעשות, ההסברים שלנו שאני אמין, ההסברים... לא, תראה, זה השאלות מאוד מאוד חומנטיים, וכבר אמרתי מראש שהן קלות יותר. ממש. אבל גם אין דבר קשור, החישובים... רגע, ושמעת את זה, החישובים זה... אבל אתה מייחס. כל החישובים הם זהים, זה או הנוסחה הזאת, או דניאל, או סיפרס, או... דניאל, שמעת את הסיבר רבי של דניאל, של יפוס. אוקיי. רגע, בצים של דניאל עצמו. תגידו שאני אף אחד מהקבצים של דניאל. תמצאו לי את התשובה הסופית, תשובה סופית על... תן לי את זה. חמבים את זה. מה שאני יודע, להגיד לי כל מישהו דבר. מה זה? כמה? חמבים את זה שהנקודה שלי יש לה... לא, אני לא יודעת שנפתחתי לא פעם מבד לפני שהיה פעם לומד את זה, אבל... ואז נציב פה, מה נמצא לי סמבר אחד? שבע נקודה 73. זה x41 או פעמיים? זה x41. למה לא יכולתי למצוא את xn לפי השוויון בינו לבין l n למדה l חלקי d n למדה l חלקי d מה זה n למדה חלקי d? בשוויון שעבר אמרת xn שווה ל-n למדה l חלקי d אוקיי, יכולת עשיתי את זה, אבל יצא לי משהו שונה זה לסביעת מתנות רגע, אתה אשתה את הסיבה סוף על... זה לסביעת פרסק Yeah.
זה בר חומר השני? כן, רק שאלה מהחידושים. נתונה קרן או מורכבת שלושה אורטגה. למדה 1 שווה 5,000 אנגסטרם? אנגסטרם. למדה 2 שווה 5,300 אנגסטרם? בפנים, כמה אורטגה ספציפיים, זה לא ספקטרום רציף, אין לי את כל הערכים בין 5,000 ל-5,300, יש לי ערכים בדידים, שיהיה טוב, טוב, לא טוב, אוקיי? אוקיי, נמשיך? כן. רוצים להפריד בין אורטגה הגל, המרכיבים לקרן הארבע. סליחה, רוצים להפריד... שמחילה את שלושת הקרניים, עכשיו רוצים שהשריג יפריד בינם. באו מהסדר הראשון. רגע, רוצים להפריד בינם. לא, אסתי, בסדר. לא. תביא, תביא. טוב. ממש פוחד שנותנים בספר. לא, אין, מה אתה? זה ספר. קראתם מה שאתם עושים? לא, זה לא פריד בינם. א', רוצים להפריד בינם. באו מהסדר הראשון. זהו, אבל... אוקיי? מה? רוצה להפריד בין. תקשיבו, אני אסביר את הרעיון. לכל אורך רגע נקבל זוויות שונות למקסימום, נכון? כן. סינוס תלוי בלמדה. אז ככה אני מפריד את האור. אם יש לי אלומה שמכילה כמה קרניים, אני מעביר אותה בשריג וזה מפצה לי את האור למקסימום עם זוויות שונות. אז אני ככה מפריד את האור. מבינים את הרעיון? אוקיי. אוקיי, האלומה נכנסת בשריג, נכון? יש פה המון חריצים, ופה יש מסך, נכון? עכשיו האלומה פוגעת, האלומה הזאת מכילה כרגע שלושה אורטגה, נכון? לפי הנוסחה הזאת, סינוס שווה n למדה, לכל אורך גל אני מקבל זווית שונה, נכון? אחד מעומקי הגל, ה-A1 שלו יהיה פה, השני יהיה לו A1 בכלל במקום אחר, תהיה לו זווית שונה. הזוויות צביעה של כל אחד יהיו שונות. אבל המרכזי יהיה מסותף, לא? נכון. A1. מבינים את הרעיון? כן. כל אחד סוטה, לפי הזווית שלו. כל אחד יהיה סדר ראשון אחר. נכון, כל אחד יהיה סדר ראשון שלו. לא שאני לא עושה כלום, פשוט לא יקר. לא, אבל עכשיו תראו את ההסבר. יש לי יד כאשר... רגע, אתה יכול לדעות, אני רוצה להפריד בין אורכי הגל כבר מהסדר הראשון. בדיוק, זהו. א', הסבר או הסבירי, מדוע שימוש בשריג בעל קבוע, מה? אתה מסבר. הוא משבץ. זה נראה לי מדוע שימוש בשריג בעל קבוע, M כוכבית, שווה 500. אינו מתאים למשימה. למה הקבוע הזה לא טוב? למה אתה סורים קבוע? נבין עוד שנייה את ההסבר. ב'